נגיד. הוא אומר, חבל, שימשיך לעבוד. קיבלתי שבת חזקה, מספה כנידה לכי נשמה. אז פירתי שלושה ימים, הייתי שלושה ימים בבית חולים, הייתי פתאום, לא יכלתי ללכת, הורד, החבר שלו עובד אצל לו פמל, נעים אותי על כיסא, לקחו אותי למאות שלו לבית חולים, למיון. שם השתוזו אותי לילה אחד. כל איזה שנתיים אנחנו חושבים שזה עוד אמר. הייתי כסופר, כסופר, כסופר בכלום, בכלום. כיסא מפה לאוטו, מיום, אני בלילה. שלח אותי הביתה, ולא מרגישה טוב, הוא לא יכול ללכת. מכמה? אני חוזרת הביתה, ביי. אבל תמשוך אותך לבית אבות, ותראו, הולך את זה לבית אבות, שכו אותי. יכול להיות שאתם כאן שירגיש את זה טוב. לא, אני הולך את זה בכלל שם במעלות. אני לא הולך את זה לבית אבות. אני לא... אולי רוצה תשומת לב, אבל... לא, היא צריכה, זה כמו שנץ, אתה יודע? הם כאילו... זה נפח, את יודע מה כן שקרי כאן, הנה. היא כמו חיה וכמו עץ. כשהיא נובלת, היא נובלת. עד שם זה בלילה הייתי. ופעם בשנה היא פשוט בשלכת. אז חתנו עוד כאן מטלון ולשמור על חום. מה אמרת לעולם הבא? תגידי לנו את זה שוב. הלכתי לעולם הבא וחזרתי, לא קבלו אותי אלה. מטלון בשבילי. אתה זה גם מוקלט. תקשיב, אביעד, אני מרגישה מזה. אז לא הלכתי ללכת. נכון? תגידי, מרגלית. בואי תעשי, תפיום. אבל זה באתי לעבוד, מה לא שחק? אני אנחנו מתחילים להיות לא תחתים. בוא נתקתק, בסדר. לא, כל כך כיף לנו. מה לעשות, הכי כיף. אני נהנה מאוד. אז תראה פה, יום אחד לא תציק, יש לך הרבה דברים בא להסתנן פה. לא עשיתי כלום. למה זה ככה? לא נגעתי בכלום. איך יכול להיות שזה ככה? לא נגעתי בכלום. סתם, סתם. לא, אני עכשיו שולל דבר. אתה לא יכול לדאוג לך עצומה ש... טיפה הרגליים קצת יותר... לא, זה בגלל שהוא צריך את זה נהיה. אני כל הזמן זז איתה. אבל לא משנה, אני גם יכול, כאילו, אחרי שנייה אחת היא... לא, לא. לא, אז היא כן, כאילו, רק קצת... עכשיו, הנה עכשיו היא עומדת, אני מבין, אבל קצת... היא יכולה לעמוד גם. אבל כך אני יכול להיות יותר זמין, וזאת היא הקצועה. יש לך משכנתה בבנק עכשיו, נכון. גם יותר נוח גם להגביה, להוריד אותה, זאת תהיה צריך שלוש רגליים בשביל להעמד. עוד פעם היה לו משכן. טוב, איך החיים בשבילכם? What is life? For you now. For you now. מרגלית, באמת, איך החיים בשבילך עכשיו? רגע. איזה אישה יפה יש פה. איזה יפה. תגידי, אני יכולה להתחתן איתך, חתונה. איזה בשיאות. אפשר להציע לך איזה שידוך, משהו. אני אקח אותך למסעדה, אני אקח אותך לקולנוע. בבשיאות אתה. רגע, רגע. ליד המיקרופון. שבי, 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 מרגלית, אני רק... אה, מרגלית, אני צוחק. בואי תעבדי איתי, תאמין, אני משנה בתוך ממשרד החוץ, תאמיני לי. רגע, אבל איך השאלות, איך החיים בשבילך עכשיו, ו... איך החיים בשבילך עכשיו, מי מבקר, מי חבריי? אוקיי, אוקיי. מרגלית, אני יודע. מרגלית, מה את עושה היום בחיים? אני קמה בבוקר, ישר לבית הכנסת. מנקת הבית הכנסת קודם כל. אתן אוכל לחתולים. תיקן לשם מים, לשם אוכל, נקעת בית כנסת, חוזרת הביתה, ו... אני קוצר שחיטה. לא קוצר שחיטה, אני תתה, עמדתי מנקעת בית כנסת. אתה לי, עמדתי מנקעת בית כנסת, נכון? ניקיון, מעטו אותי מנקעת החסר. אני לא מלקה בעל, מנקה בבוקר מוקדם, כשאני הולכת. ניקיון בית הכנסת, סוגרת, באה הביתה, מספיקה לשתות תה, אני שותה, לא מספיקה, לא שותה, ב-8 ו-10, במונית עשיתי למעלות, מרכז יום, שם הולכים לחוסטל, מחוסטל הולכים למעונה, הולכים עוד אחד איתנו, מעלות ובאים הולכים למרכז יום. מה יש לך באדמות? אני זורעת חיטה, זורעת חמוז, זורעת פולים, השנה לא זרענו, כשנה שמיטה, אני זורעת בעציצים. יש חברה שלקחה לי קצת שתילים ממנה פלפלים, היא לבד הביאה את השתילים, ואז ראתה על מה זרעה לי אותם. בגוש של שבת, גוש של אדמה, היא זרעה לי אותם, שתה לי אותם. המשוגעת על ידי. תגידי, ולמה את מספרת את הסיפור שלך לכולם? מה? את מספרת את... כולם ידעו איך אני חיה פה, מה אני חיה?
אני הולכת ואני עובד באדמה, הולכת עם מרכז יום, עוזרת שם גם את הדלת, אוכלת בוקר צהר ובא הביתה. והרבה אנשים באים לפה? כן. מי בא לפה? הרבה אנשים, כל העולם. אין לי מלוכה אני. לא, לא, לא יום מלושה, שבת לא אוהבת. שבת בא לי עבודה, אני שונאת שם שבת. היום שערו, היום יום חמישי, מחר יום שישי, יום שישי מלוכה, שבת, שבת מלוכה, שבת בא לי עבודה, אני אין לי מלוכה בשבת. למה עבודה? למה יש עטות, מניף כל הזמן פירות, אני לא יכולה לעשות פירות דומים ברצפה. אם דורכים עליהם, מישהו אוכל להחליק לפה, לשמור רגל או יד, זה מלכלך את הבית כנסת, תיתן גרוע מבוס. אני חייבת לעבוד. שבת אחד, עבדתי לסגור בקרב, לא לפתוח בשביל לא לעבוד בשבת. אני יכול לשאול אותך שאלה אישית? בבקשה. למה? מה למה? למה לא התחתן? רציתי להתחתן. כל מי שהתחתן יצא משוגעת. למה? סתם אמרתי, לא שוגעת, סתם. תגידי למה. אמרתי, למה איזה אישה נשואה, איזה קשורה. אישה רווקה היא חופשייה. לא תלד איזה קשורה. אני הולכת לאן שאני רוצה. זה נשואה. אישה נשואה היא כמו, יש לה פקודות גם לבעל וגם לילדים. ככה אין לי בעל ואין לי ילדים שעשו לי בלגן. טיפלתי בה באמא, היא יותר חשוב לי. מי החברים שלך עכשיו? בכל העדות יש לי חברים. כל העדה יש לי חברה אחת. ומי מבקר אותך? יש חברה אחת, היא מבקרת אותי, אני לא הולכת אליה אחרי יומיים, לא ראיתי בה אליי, מביאה את המקרוצת אצלי בקהל, למה לא הלכתי אליה? דרוזית. והמוסלמית, שהייתם אצלה, הוא אחד נוצרה, קוראים לה נעמי. מה הכי חשוב לך שאנשים יזכרו מהסיפור של פקין? איך אני שומעת דקת יהודית בפקין, ואנחנו חיים ביחד, הרבה עדות, אין הבדל בין עדה לעדה, הבדל שכל אחד מתפלל לפי עדה שלו, לפי אמונה שלו. יש קרצונים, אתה קרצונים שמים בצד. גם יהודים יש קרצונים. ומה היית רוצה שיזכרו מהסיפור שלך? שאני התעקשתי לשמוע את הכחלת יהודית בקיר, לא לבטל לו סנטימטר אחד. אין בסתורים. היסטוריה? לעולם. את רוצה שיזכרו את ההיסטוריה של המקום הזה? כן. מה את רוצה שיזכרו מהסיפור של ההיסטוריה? שיזכרו שהיו פה 2,000 שנה יהודים? פה 2,000 יהודים. ולעזור את המקום, עד היום. תגידי את זה מההתחלה, אני רוצה. תמשיכו לזכור את המקום הזה שלך, יהודים פה, 2,000 שנה, לא עוד את המקום לעולם. עד שאני חיה כל הזמן. מה זה אחרי המאמית שלי גם שמשיכו להיות, לא לעזוב את המקום. איזה סוג אנשים מבקרים פה? כל העולם. גם ערבים, ערבים מסתגעים עליי. באים רואים אותי, מסתגעים יותר מיהודים. אבל היו בדואים, היו פה... מסע. מסע כוכב, היה מסע גליה, מסע כוכב, נתנו לי גם כוכב כזה נותן אור, נתנו לי גם כששרת כמו בדליה, מסע כוכב. אז היו ביניהם בדואים, ממה שאהבו אותי. ואני כמו אחים, מתי אין לבדל בינינו, אלוהים, היהודים מתפללים בתפילה שלהם, לא אומרים מלך אלוהים, אומרים מלך העולם. העולם כל העולם, נכון? גם אומרים בערבית, לא בלו עלמין בערבית, מלך העולם, נכון? זה מאוד צמחו העבדים האלה. היה כמו מרכז כוכב. סיימנו. מסע כוכב, מלכן מסע כוכב. יש שני בדימות שם, אמרו לא אהבו אותי. באתי להם. קחי ברכה לחתונה ויאללה. נקווה טוב.